אנחנו השבוע בפרשה נקרא על מניין בני ישראל בשנה ה-40 של יציאת מצרים, שהמספר הוא 601,730. הפלא הגדול שבשנה השנייה של יציאת מצרים, בפרשת במדבר, אנחנו קוראים מספר יותר גדול, קצת, 603,550. התמעטו, וזה פלא, כיוון שבמצרים 210 שנים הם מתרבים פי 8,500, מ-70 ל-600 אלף. זה חכמים אמרו שישה בקרס אחד, זאת אומרת, כל דור מכפיל את עצמו פי שלוש. וזה הגיוני. יש להם כמעט 8 דורות מאז שהם נכנסים, עד שהם יוצאים מצרים, אז זה מובן. ולמה זה נעצר? אם זה ממשיך, הם היו אמורים להיות פי שלוש יותר, כמעט פי ארבע, מאשר מה שהם עכשיו. מסתבר הנס שהיה להם ביציאת במצרים, כאשר יענו אותו כן הרבה, לא היה פה. לא היה את הריבוי הזה, להפך, היה התמעטות, ויש שבטים שממש מתמעטים, למשל שבט שמעון, הוא ממש מתמעט ממציאות שבה יש להם בשבט שמעון 59,300, הם יורדים ל-22,000. כנראה בבנות מדיין, או כנראה בניסיון לחזור למצרים. השבט היחידי שמתרבה ממש בכמות מופלאה זה שבט מנשה. שבט מנשה הוא ביציאת מצרים 32,000, וכאן בזמן שהם נכנסים לארץ הם 52,000, כמעט פי שתיים. למה השבט הזה שונה מכל השבטים האחרים? אנחנו יודעים, השבט הזה זה השבט שהיו בו הכי הרבה אוהבים את ארץ ישראל. בנות צלופחד הם מהשבט הזה. ולא רק, גם הם אלה שכובשים את הארץ, את גלעד, את חוות יאיר, הם השבט שאוהב את ארץ ישראל, וארץ ישראל היא ארץ החיים. את הלך לפני השם בארצות החיים, אנחנו גם רואים את זה פה. גלות, היינו 2,000 שנה, לא התרבנו כמעט. באנו לפה, ברכת ריבוי שאין כמותה בעולם. המדינה היחידה בעולם שצומחת במספר ילודה. זה פלא של ארץ ישראל. פלא, אסור לוותר על הפלא הזה. צריך לאהוב אותו, לשבח אותו. ארץ חמדה, טובה ורחבה, שהשם מזכה אותנו לראות את גודל מעלתה, אמן ואמן.